IL באינטרנט. ועכשיו הספר בגליל ובגולן. הוא מסע מרתק בנופי הגליל והגולן, וכולל כמובן מפגשים, מראות וטעמים. יש בו יותר מ-60 המלצות לביקור ובילוי בגליל ובגולן, ביניהן 40 המלצות למסעדות. את הספר ערכה אלינוע רבין, והיא כאן עם הספר הזה, ועם אביבה גבאי, בעלת אחת מאותן מסעדות מומלצות שבספר. שלום לשתכן. שלום וברכה. לפני שנגיע למסעדה שלך לקוצ'ה, אנחנו נדבר על הספר. את כתבת המון ספרים. המון. אוקיי, תודה. כתבתי הרבה ספרים. אבל הספר הזה הוא אחר. הוא אחר לגמרי. איך הגעת לכתוב ספר דווקא על הגליל והגולן? קודם כל זה אזור שלו, אף פעם לא כתבתי עליו, וזה היה אחר. והרעיון היה לעשות משהו לטובת בית החולים זיו בצפת. שכל בעצם, מי שקונה את הספר זה תרומה, נכון? לגמרי. עכשיו, כל אחד מאיתנו עשה את הכל בתרומה. כולל כל המשתתפים, כולל הצלמים, כולל הכל נעשה בהתנדבות. הספר בעברית ובאנגלית. שזה גם דבר מיוחד. אנחנו רוצים שיקנו אותו הרבה אנשים, כדי שבית החולים יקבל הרבה כסף. עכשיו, הכוונה היא גם לאלה שבאים לטייל בצפון. נכון. נכון? יש פה מתכונים שהם מתכונים בסיסיים, פשוטים, שאת אומרת שהם יותר פשוטים ממתכונים אחרים, נכון? כן, מפני שזה לא שפים, סליחה, האוכל שלה מדהים, באמת כן. מדהים. מה זה קשור? גם של האחרים, אבל זה לא דבר שאתה צריך לנסוע אני אוהב יותר אוכל העולם. ביתי, מאוכל שפי. אז זה ספר מאוד מעניין מבחינה זאת, מפני שבאמת כל אחד יכול למצוא דברים מאוד קלים להכנה, וגם כמובן יש פה המון מקומות יפים מאוד לביקור, של מקומות שאני מאוד אהבתי. עכשיו, אביבה, את בעצם לא נולדת בגולן. לא, ממש. את בכלל מחולון, ואת ספרית. איך הגעת לאוכל? גם וגם, גם וגם. איך הגעתי לאוכל? ועוד יוגוסלבי. ועוד יוגוסלבי. א', זה השורשים. אני סרבים? נולדתי בסרביה, כן, בנובי סאד. ולהיות תושב הגולן זה להיות די יצירתי. כדי להתפרנס בגולן המדהים שלנו, אתה צריך לעסוק בכמה דברים. ככה אני חושבת. אז פתחתם צימרים ואמרת, אני מארחת בכל מקרה, אז נפתח ליד זה. בדיוק, גם ככה אני מארחת. את ובעלך כמובן. נכון, נכון. וסיפור, סליחה, זה התחיל מארוחת בוקר שהם עושים, שאתה לא יכול לתאר לעצמך איך נראית ארוחת הבוקר. ואז אלה שאכלו ארוחת ערב אמרו, אמרו, סליחה, מה אתם יכולים לעשות לארוחת ערב? וכשאתה רואה את ארוחת הערב זה רק דוגמיות. נכון. אז בוא נתחיל, תסבירי להם, כי אני כבר מתעלף, את יודעת, בשעה הזאת המיצים שלי כבר עושים לי גורו, דץ תביא לאכול. אז אנחנו מתחילים כמובן עם מרק צ'ורבה, מאוד מיוחד. איך אני אעמוד בזה? איזה ריחות. ואצל הסרבים כל מה שהוא חמוץ, שהוא לא זך, דהיינו כמו מרק עוף או בקר, נקרא צ'ורבה. כאן יש לנו צ'ורבה עם נגיעות באושן. כן, אני אראה לכם. עכשיו, זה נורא מעניין אותי, מה זה הדבר הזה? זה שניצל עגל, ממולא בבשר עגל, והוא נקרא, נראה אותך אומר את זה, קרג'ורג'ה ושניצלה. את הוושניצלה אני מצליח. קרשנוזלה ושניצלה. וזה לא סתם, השם הוא על שם גיבור לאומי שלחם עוד בטורקים. וזה? הדבר הזה שתכף אני טוען ממנו? אלה קישואים מיוחדים. הסרבים מאוד אוהבים לעטוף כמעט כל דבר שהם רואים בפירורים. הסרבים אוהבים שום, נכון? גם. כמוני. וזה? זאת האמנה המיוחדת שלנו. היא נקראת על שם גיבור טלוויזיוני שחוגג היום יום הולדת. יפה! משה דץ. די, זה על שמי. מה זה דבר? זה עוף מעושן שיושב במרינדה 3 ימים. הבעל שלי מלטף אותו ככה כהוגן עם המרינדה, ואז הוא במעשנת הביתית שלנו מעשן. יש לכם צימרים. ואת זה הקדשתי לך. אנחנו נקבע. נכון. כדי שאני אוכל את המשה דץ הזה. איך זה נקרא? קוצ'ה? קוצ'ה בכפר. קוצ'ה בכפר? זה בשמחה. מקסימות, בשמחה. וזה הספר. אתם קונים אותו, מבשלים ממטעמי הגולן. יש פה גם 40 מסעדות בתוך הגליל והגולן. זאת אומרת שאתם נוסעים לטייל בסוף שבוע, יש לכם בילוי מדהים. לוקחים את הספר איתם, מפני שיש פה גם קרמיקאים. גם התמונות מדהימות. וזאת מתנה נהדרת, כי זה גם בעברית וגם באנגלית. זהו. אני חייב להתפנות כדי לסיים את האוכל. נתראה מחר ב9 בבוקר. עד אז תחיו טוב. מה זה בוצה? גומבוצה, זה הקינוח. זה כופתאות. חכי, מי בקינוח? אני עוד בזה. תודה רבה. תודה לך.